ההוכחה האקראולוגית שפרופסור וילנאי חיפש כדי לבסס את הזיהוי של המקום הזה כאתר חלום יעקב, זה שרידים ממקדש ירובעם. כי ברור שמקדש ירובעם הוקם על אתר חלום יעקב. זאת הסיבה שירובעם בא לבית אל. והוא מסתובב באתר ומזהה במרכז האתר שרידים של... מבנה ציבורי גדול מתקופת בית ראשון. את המבנה הזה חשף כבר אולברייט, שהוא עשה את החפירות באזור בית אל, וזיהה את המבנה הזה כמבנה מבית ראשון. אולברייט לא נתן משמעות למבנה הזה, אבל ההצעה של וילנאי מאוד פשוטה ומתקבלת על הדעת. זה לפנינו מקדש ירובעם. זה באמת בנוי, אתם רואים את השרידים, המקדש נהרס, אבל גם השרידים מעידים שהיו כאן קירות מאוד מאוד רחבים, תראו את הקירות. אלה קירות כפי שהיו בונים בימי בית ראשון, אבנים גדולות בשני הצדדים של הקיר, והקיר ברוחב של בערך מטר, עם אבנים יותר קטנות בפנים. לא היו בונים כך בתים פרטיים. זה מבנה ציבורי גדול, שהוא פחות או יותר... מתאים לממדים של המשכן, ירובעם רוצה בעצם במקדש שלו להמשיך את המשכן, נכון? כ-15 מטר אורכו וכ-10 מטר רוחבו, שזה פחות או יותר הממדים של המשכן במדבר. בתוך, המש... בתוך המקדש עצמו, אתם רואים משטח אבן, חלק, שעליו היו כמובן הכוהנים עושים את עבודתם. אבל בתוך המקדש, אם זה אכן המקדש, אנחנו צריכים לזהות עוד שני אלמנטים לפחות. היו פה עולי רגל, הם הביאו קורבנות, אלפי קורבנות, את הקורבנות הקריבו על מזבח. המזבח לא היה בתוך המקדש, נכון? כמו בירושלים, המזבח לא היה בתוך המקדש, וכמו במשכן, המזבח לא היה... המזבח, מזבח הנחושן, מזבח העולה, היה מחוץ למקדש. גם כאן אנחנו צריכים לחפש... שרידים של המזבח מחוץ למשכן, מחוץ למקדש. בואו נסתכל מסביב, כנראה המזבח עמד על במה שעליה עגל הזהב. הנה, תראו, אנחנו רואים ממש מחוץ למקדש, אנחנו רואים רוג'ום, שזה גל אבנים גדול, שכנראה שם עמד המזבח, שם הייתה הבמה שעליה עגל הזהב. רואים את גל האבנים הגדול הזה. איך הבמה הזאת של ירובעם, הפכה להיות גל אבנים, הנה אנחנו שומעים על זה בתנ״ך. בסוף ספר מלכים מסופר על יאשיהו המלך שמגיע מירושלים והורס את המקדש בבית אל. הנה מסופר על המלך יאשיהו שהוא זה שביטל את כל המקדשים ואת כל הבמות בארץ כדי שכל עם ישראל יעלה רק אל המקדש בירושלים. וגם אל המקדש בבית אל, שכנראה המשיך להתקיים, גם אחרי חורבן ממלכת ישראל, כמאה שנה אחרי חורבן ממלכת ישראל, הוא כנראה שימש עדיין את שבטי ישראל שנשארו פה, ואולי גם את השומרונים. אם כן מגיע יאשיהו, במלכים ב' פרק כ"ג, הוא מגיע לבית אל. ומה הוא עושה למזבח בבית אל? וגם את המזבח אשר בבית אל, הבמה אשר עשה ירובעם בן נבט, אשר החטיא את ישראל, גם את המזבח ההוא ואת הבמה, נתץ! הוא הורס את המזבח, וישרוף את הבמה, הדק לאפר, ושרף אשרה. כלומר, הוא הורס את הבמה ואת המזבח, והופך אותם לאפר ולגל אבנים. ואותה, הנה גל האבנים. שאותה הורס יאשיהו, המלך יאשיהו, בסוף תקופת בית ראשון. רבותיי, בכל האתר הזה נמצאו הרבה מאוד עצמות של בעלי חיים. דבר שמעיד שזה היה אתר פולחני. אבל איזה בעלי חיים? רק שרים. דבר שמעיד, כלומר, כבר בימי בית ראשון, בכל מקומות הפולחן, לא משנה אם ממלכת יהודה, ממלכת ישראל, בכל מקומות הפולחן שהיו ישראליים של בני ישראל, הוקרבו אך ורק בעלי חיים כשרים, טהורים. וגם כאן נמצאו עצמות בעלי חיים אך ורק טהורים. כלומר, יש כאן אתר פולחני ישראלי, ואנחנו רואים כאן בדיוק את המיקום של המקדש, ואת הבמה שהייתה על ידו, שעליה הקריבו את הקורבנות. דרך אגב, תשימו לב, לאן מכוון המזבח? ירושלים היא בכיוון הזה. המקדש לא מכוון לירושלים. למה מקדש ירבעם לא מכוון לירושלים? כמובן כי הוא עזב את ירושלים. אבל לאן הוא מכוון? שימו לב, הכיוון הוא בדיוק אל הסלע. זה הסלע שלפי המסורת הוא אתר חלום יעקב. כלומר, המקדש מכוון אל המקום הקדוש, שהוא לא הר הבית, אלא הוא הסלע של חלום יעקב. וכך ירובעם מקבר בתודעה של העם, לא ירושלים, אלא חלום יעקב. המקדש הוא בכיוון הזה. עכשיו אנחנו צריכים לשאול עוד שאלה, והיא שאלה מאוד חשובה. אם זה המקדש של ירובעם, ששימש במשך 200 שנה את עשרת השבטים, הם עלו לפה לרגל. הם באו לפה, הם לא באו לירושלים. זה אומר אלפי, מאות אלפי עולי רגל. לאן הם נכנסו? שימו לב מה קורה מסביב למקדש, אנחנו רואים כאן משטח עצום, מיושר, משטח שאורכו כ-200 מטר, רוחבו כ-100 מטר, כלומר, משטח עצום. כל המשטח הזה יכול להכיל מאות אלפי אנשים. אפילו יותר גדול מאשר משטח הר הבית בזמן בית ראשון. אתם רואים שיש כאן משטח עצום מסביב למקדש ולבמה, ואנחנו אפילו רואים שרידים של החומה שהקיפה את המתחם הזה. כנראה חומה לא גדולה, היא לא הייתה לצורך הגנה, אלא היא הייתה לצורך מה? לצורך סימון התחום המקודש. כמו בהר הבית, הר הבית מוקף בחומה, שמציינת את התחום המקודש. גם כאן הייתה חומה שהקיפה את כל המתחם העצום הזה. וכאן התפללו, כאן הקריבו קורבנות. יש כאן כמה משטחים של סלע, למשל המשטח הזה, שעליו כנראה שחטו את הקורבנות, והביאו אותם אל המזבח. אם כן, יש כאן ממש מתחם שמתאים בדיוק למתחם של מקדש מימי בית ראשון. אני אקרא לכם כמה פסוקים מספר עמוס. על הבמה הזאת עומד אמציה כהן בית אל, ופה, לרגלי הבמה, מגיע עמוס הנביא, שיוצא בשצף קצף נגד המזבח פה בבית אל, המקדש בבית אל. מה הוא אומר? הוא אומר בעמוס, פרק ג', פסוק י״ד, כי ביום פוקדי פשעי ישראל עליו, ופקדתי על מזבחות בית אל, בסוף פרק ג', ונגדעו קרנות המזבח ונפלו לארץ. כלומר, תוכחה מאוד קשה. לממלכת ישראל על זה שהם עזבו את ירושלים והקימו להם מקדש בבית אל. ויותר מזה, עמוס מגיע לפה לבית אל, והוא נתקל באמציה כהן בית אל. תסתכלו בעמוס פרק ז', ויאמר אמציה אל עמוס, חוזה, לך ברח לך אל ארץ יהודה, ואכול שם לחם, ושם תנבה. תחזור לירושלים, לא רוצים אותך פה. ובית אל לא תוסיף עוד להינאוה, כי מקדש מלך הוא, ובית ממלכה הוא. מה עם כל השטויות שלך, ירושלים, ירושלים? פה המקדש העיקרי, מקדש מלך הוא, ובית ממלכה הוא. ויען עמוס, ויאמר אל עמציה, לא נביא אנוכי, ולא בן אבי אנוכי, כי בוקר אנוכי. ובולס שקמים, ואני מודיע לך שבית אל הזאת תחרב, כי זה לא המקדש האמיתי שם, אלא שם בירושלים. איפה כל זה קורה? פה, על הבמה הזאת. הנה עמוס למטה, עמוס למטה, המציא כהן בית אל פה למעלה, ומתנהל ביניהם דו-שיח, אפשר לדמיין אולי מאות ואלפים שמסביב מקשיבים לדו-שיח המרתק הזה של איזה... בחור מוזר מירושלים שמגיע לפה ואומר, זה לא המקדש האמיתי. בסופו של דבר, עמוס ניצח. עמוס ניצח, ירושלים ניצחה. ואני תמיד אומר, אנחנו פה בבית אל חושפים את מקדש ירובעם, וחושפים את אתר חלום יעקב לא כדי לבטל את ירושלים, אלא אנחנו החומה של ירושלים. אנחנו מגינים על ירושלים. לא לבטל חלילה את ירושלים. אבל הדרמה הגדולה הזאת של הנביא מיהודה שמגיע בימי ירובעם ועמוס שמגיע בימי אמציה הכהן בית אל, הדרמות האלה מתרחשות פה ממש על הבמה כשהעם עומדים מסביב ומקשיבים לוויכוח העצום שמתנהל פה. כמובן, אם המתחם הזה הוא המתחם המקודש, מקדש ירובעם, הוא חייב להיות מוגן. כי אנחנו יודעים שבמשך לפחות 100 שנה היו מלחמות בין ממלכת יהודה וממלכת ישראל. וממלכת יהודה רצו לעשות דבר אחד. מה הם רצו לעשות? להרוס את המקדש של ירבעם, כי זה המקדש שלמעשה לקח את העם מירושלים. כלומר, המקום הזה חייב להיות גם מוגן. עכשיו שימו לב, מצד מערב ומצד צפון ומצד מזרח, אנחנו רואים רק שרידים של חומה קטנה. למה? כי מעבר לחומה הזאת יש תהומות, ודיות מאוד עמוקים, שיוצרים מתלול מאוד מאוד גדול, שלא מאפשר לאויב לנסות לעלות ולכבוש את המקדש הזה ממערב או מצפון או ממזרח. החלק, הצד היחיד של המתחם הזה, שהוא פתוח, ושדרכו גם נכנסו אל המקדש, הוא הצד הדרומי. שדרכו גם באנו. כלומר, אם המתחם הזה הוא המתחם של ירובעם, ומשלושת הצדדים הוא מוגן, הצד הדרומי, אמרנו שהוא פתוח, מה אנחנו חייבים למצוא בצד הדרומי של המתחם הזה? חומה. מבצר. מגדלים. אנחנו חייבים למצוא מתקנים צבאיים מבוצרים מתקופת בית ראשון, שהם אלה שהגנו על המקדש. ועכשיו זאת השאלה הגדולה שווילנאי שאל אותנו, בואו נראה אם יש באמת בצד הדרומי, במדרון הדרומי של המתחם הזה, אם יש שרידים של חומה וביצורים מתקופת בית ראשון. בואו יחד איתי. וננסה לראות אם באמת יש שרידים כאלה, כדי לחזק את ההשערה שלנו, שאנחנו נמצאים במקדש ירובעם, שהוא בנוי על אתר חלום יעקב. <חל> הנה, <חל> אנחנו עכשיו הולכים לכיוון דרום, לחפש את השרידים של החומה. אנחנו לאט-לאט יוצאים מתוך התחום המקודש אל החלק הדרומי יותר של ה...